כולנו חולמים לפעמים שאנחנו במקום הכי יפה בעולם, עם האנשים שאנחנו הכי אוהבים בעולם. אז תתעוררו, זה כבר לא רק חלום. בסיגל תלמדו להשיט יחטה, בתוך מספר חודשים תוכלו לקחת את היחטות ולהזמין את המשפחה והחברים לימים של כיף בים הפתוח. מועדון היחטות של סיגל הוקם בשנת 1992. עד היום, למעלה מ3,000 בוגרים השלימו את קורס משיטי היחטות בסיגל והפכו לסקיפרים. אני אוהב את הים מגיל צעיר מאוד. לפני שהתחלתי ללמוד כבר הפלגתי עם חברים. באיזשהו שלב הצטרפתי לסיגל וסיימתי את הלימודים שלי בסיגל. מאז אני מפליג במועדון. חלום ילדות שלי היה להפליג על יחטות. וכשהגעתי לגיל 30 חשבתי למה לא? כמו אילן וכמו אלון, יש במועדון היחטות מאות חברים חובבי ים כמוך. לאו דווקא עשירים גדולים, רווקים או בעלי משפחה, כאלה שעדיין מתרגשים ממראה הים, אוהבים אוכל טוב וחיים טובים. אנשים שהחליטו שכל זה חשוב מכדי לוותר עליו. ומאז שהוציאו את רישיון הסקיפר, הם מבלים את הזמן הפנוי בהפלגות, במקום בילוי מול הטלוויזיה. הלימודים הם בשעות גמישות ומותאמים לאנשים עובדים ועסוקים. הקורס היה מעניין מאוד, באמת אתה מרגיש שאתה נמצא בתוך מועדון חברים. הכל היה מאוד חברים, המון עזרה, נעדרתי יחסית הרבה מהשיעורים, אבל המדריכים פשוט ישבו איתי והשלימו לי אותם. החומר ערוך בצורה בהירה וידידותית, ומותאם לתלמידים ללא רקע בשייט. ממש לא צריך רקע. החומר הוא לא חומר קשה, זה יותר הסבלנות לשבת ללמוד והבחינות. גם הגמישות שסיגל גילו, כלומר אני די חששתי, ואז הם בנו לי אפשרות של אם זה לא ימצא חן בעיניי יוכל לצאת. בקורס הסקיפרים מלווים את התלמיד מדריכים מנוסים ומקצוענים עם ניסיון שייט עשיר בארץ ובעולם. התחלתי להפליג מגיל מאוד צעיר, בקיבוץ החותרים, בחוף הים. עבדתי בתור סקיפר באיים הקריביים, עשיתי שנת שירות בצופי ים, ואני מחובר לשייט ולים בכל צורה ואופן אפשרי. מי שאני קטן, אני מחובר לים, מהמצופים הקטנים בידיים עד היום, ומבלה כמעט את רוב השבוע בים. הלימודים עצמם כוללים 5 קורסים תיאורטיים, קורס עזרה ראשונה וקורס מעשי מסכם. התשלום הוא עבור הלימודים עד קבלת הרישיון, ללא תוספות עבור שיעורי השלמה. בסיגל נותנים לך את כל הכלים האפשריים כדי לעשות את זה. בין אם אתה קולט מהר, בין אם אתה קולט לאט, אין מה לפחד. אחד היתרונות במועדון היחטות של סיגל הוא קיומה של תוכנת לימוד מרחוק דרך האינטרנט. התוכנה פותחה בלעדית עבור סיגל, והיא מאפשרת לתלמידים להיכנס לאינטרנט בכל שעה ומכל מקום, ולתרגל את חומר הלימוד כאילו היו בכיתה. בתוכנה סימולטורים להדמיית שייט, וגולת הכותרת, מערכת מבחני מנהל הספנות המתעדכנת אונליין בשאלות חדשות. לאורך כל הקורס יש תרגול מעשי, למעלה מ80 שעות הפלגה על מגוון היחטות של סיגל. בסוף הקורס מקבלים רישיון להשטת כלי שייט שגודלם עד 24 מטרים, כולל סירה מהירה ואופנוע ים. אז מה עושים עם הרישיון? הפלגות בארץ והפלגות בחול. המועדון של סיגל נותן לכם אפשרות לשוט מתי שרק תרצו, ובמחירים שווים לכל נפש. היום אני יודע שאני לא צריך לקנות יחטה. גם אין לי כסף לקנות יחטה.
סיגל למעשה נותנים לי את המענה לכל מה שאני צריך. אני לא צריך להתעסק עם כל ההחזקה וכל התשלומים למרינה וכל זה. יש מישהו שמתעסק במקומי. אני פשוט מרים טלפון, אני מקבל את הסירה מתי שאני רוצה. במסגרת החברות במועדון תוכלו להפליג בארץ עם חברים או עם משפחה לשעה, שעתיים או אפילו ליום שלם. אנחנו מפליגים הרבה יחד, מכירים אחד את השני, יודעים איך לחיות עם השני. יש במועדון 12 סירות, וכל פעם שאני שוכח שצריך לשבץ את עצמי, אז מתקשרים להזכיר לי. עד היום עוד לא קרה שביקשתי סירה סגורה ואמרו לי אין. תוכלו לקחת את הילדים לצפות בדולפינים, לטיולים, או סתם להפליג ללב ים, לנוח ולהירגע. הפלגות האלה נותנות לנו כוח להמשיך הלאה את השבוע הלא פשוט שיש לנו בחיים. מפליגים ביחד, סולו, וככה אפשר ליהנות גם מהאווירה חברתית. בשבילי הכיף זה הסטלבט הזה, זה המוזיקה, זה האלכוהול, זמן נטו למשפחה. זה נורא כיף להפליג עם המשפחה. יש את כל השעות המתות האלה שפשוט יושבים על מנוע וסתם מתחילים משחקים, להמציא משחקים, שיחות. המועדון מארגן גם הפלגות מקצועיות. אני שרון, עשיתי קורס סקיפרים בסיגל לפני 4 שנים. מאז אני מפליגה פעם בשבוע עם חבורת ליצנים נחמדה מאוד, שגם הם חברי מועדון. ומעבר לזה אני בקבוצה של החוג התחרותי של סיגל שלקחה באליפות ישראל האחרונה את אליפות ישראל. חוץ מהפלגות, יש במועדון גם מסיבות והרצאות במגוון נושאים, וכמובן, אנשים מעניינים. כל האנשים במועדון, חבל על הזמן. אנשים טובים, מי שאוהב ים הוא מישהו טוב. מפרגנים, עוזרים. אתה רק עומד בקצה היאכטה ומרים את היד. ואתה רוצה לזרוק חבל, 3 ניגשים. אני הייתי נוכח בשתי הפלגות שעורך דין שמתעסק בנדל"ן פגש איזה מתווך שמתעסק בנדל"ן, וב3 שעות נסגרה עסקה. לאחר קבלת רישיון הסקיפר תוכלו להשיט יאכטות גם בחול במקומות הכי יפים בעולם. אם רוצים להפליג בחול, טסים לחול, מזכירים יאכטה ומפליגים. סוג אחר של חופשה שאנשים לא מכירים אותה. להיכנס לאיזה מפרץ קסום, לשבת באיזה חוף שאף אחד לא יכול להגיע אליו. כיף, זה חופשה כזאת, אני בלי שעון, אני בלי פלאפון, אני נחה, אני ישנה מתי שאני רוצה, אני שותה המון. יש לזה תדמית של אנשים עשירים, וזה לא נכון. אז לסיכום, קורס משיטי היאכטות מורכב ב5 קורסים תיאורטיים ותרגול מעשי על מגוון יאכטות. מדריכי השייט הם מהשורה הראשונה. יש תוכנת אינטרנט ייחודית ללימוד מרחוק, שעות הלימוד הן גמישות ביותר והתשלום הוא עד קבלת הרישיון. לאחר שתשלימו את הקורס, תוכלו ליהנות מהפלגות בארץ עם חברים או עם משפחה, מהשתלמויות מקצועיות ואפילו להצטרף למועדון אנשי העסקים שלנו. הרישיון להשטת יאכטה מעניק לכם הזדמנויות לשוט במקומות היפים בעולם כמשתתפים בתחרויות או בטיולי נופש קסומים עם חברים ומשפחה. מי שיש לו איזשהו מחשבה, היסוס, אומר לו אל תחסס, תעשה. אני בפירוש הגשמתי חלום.